יופי, בואו, בואו, קחו ענבים, קחו ענבים, הכל הפקר. מה אומרים? בפירות שגדלו בשנת השמיטה יש קדושת שביעית, והם נועדו לאכילה בשנת השמיטה, ולא לאגירה לשנים לאחר מכן. אוגר? איזה אוגר? מי אוגר? פשוט הילדים מגיעים לשבת עם הילדים שלהם, הם חולים על הענבים האלה. הכל. ולכן יהיה ניתן לשמור פירות שביעית בבית כל עוד יש גידולים בשדה. אמירה! יש עוד גידולים בכרם, הכל בסדר, תעמיס, תעמיס! אבל כשנגמרת העונה ואין יותר את אותן פירות בשדה, גם את הפירות שבבית חייבים לסיים. איזה בלגן, איזה בלגן. הילדים לא אוהבים ענבים, הם אוהבים קיווי. טוב. נתחיל לאכול, מה נעשה? ברוך אתה, אדוני, אני אומר לך, העולם בורא פרי עץ. אוהו. נגמור כול. הכלל הוא, קלה לחיה מן השדה, קלה לבהמתך מהבית. ברגע שהפירות כבר לא נמצאים בשדה, צריך לבערם גם מהבית. אמרת, אמרת. יאללה, לבער. לא, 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 לא. ביאור אין הכוונה לשרוף כפשוטו. אפשר פשוט לאכול את הפירות או להוציא אותם מן הבית ולהפקיר אותם. לאכול אני סיימתי. יאללה, מפקרים. כל פרי מסיים את העונה שלו בזמן אחר. כדי לברר את הזמנים של כל פרי, ניתן לבדוק במכון התורה והארץ. כשמגיע תאריך הביאור, מוציאים את הפרי מן הבית ומפקירים אותו לפני שלושה. יופי, בואו, בואו, קחו ענבים, קחו ענבים, הכל הפקר, הכל הפקר. אני אישית לא יכול לראות ענבים יותר, בואו, קחו הכל. כל אחד ארגז, נסיים את זה. מה אומרים? לא? למה? זה הפקר מעולה. אם אין מי שרוצה לזכות בפירות, אפשר להכניס אותם בחזרה הבית. מה? לא. זה לא אמיתי. אני לא מחזיר את זה עכשיו הביתה. אמירה, תעשה את הבקח שני ארגזים, אכפתך, אמירה.